אני יאלי עוד, והפעם אני רוצה להראות לכם איך מכינים משחת נים, שזה מאוד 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 פשוט לעשות. כמו שאתם רואים, זאת משחת נים. ובעצם למה להכין משחת נים? כי שמן נים זה שמן שיש לו ריכוז מאוד גבוה של חומרים פעילים, שבעצם הופכים אותו לשמן אנטי חיידקי ואנטי דלקתי ואנטי פטרייתי, ויש לו יכולת נפלאה לחזק את מערכת החיסון בעור, והוא נהדר למגוון מחלות כמו אטופיק דרמטיטיס ופסוריאזיס, ולהרגיע בכלל במגוון מצבים. עכשיו הוא נראה ככה, ויש לו ריח מאוד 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 אופייני, שיש שיגידו אפילו שהוא לא כל כך נעים, אבל אפשר להתמודד עם זה כמובן כשאנחנו נכניס אותו לתוך פורמולות. וזו גם אחת הסיבות בעצם ללמה להכין את המשחה, כי לפעמים פשוט יותר נוח לשים, למרוח משחה על אור ולא להשתמש בשמן הצמחי. במיוחד שהרבה פעמים נרצה להשתמש במשחה, כמו שאמרתי, לשטחים נרחבים כמו פסוריאזיס, או למצבים של טיפול בפטריות או בחתכים. אז אין פה משחה בצנצנת קטנה ונוחה, שבעצם נמצאת לנו בתיק ואפשר לשלוף אותה בכל מצב. אז בעצם ההכנה היא מאוד מאוד פשוטה ותוכלו להכין אותה בקלות. אני משתמשת בסך הכל בשלושה מרכיבים, שזה שמן נים, בתוספת חמת שיעה גולמית, אורגנית, בכבישה קרה, עם הריח המאוד מאוד אופייני של החומר. זה לא חמת שיעה לבנה מזוקחת. מאוד חשוב לשים לב לזה. ושעווה דבורים. שעווה דבורים פשוט תעזור לנו להעניק יציבות למוצר הזה. שעווה דבורים, ככה היא נראית. אפשר להשתמש ב... כל מיני סוגים של שעווה דבורים, לבנה, צהובה, אורגנית, זה לא כזה משנה. ובעצם היחסים הם 70% מהשמן שלנו, שזה שמן נים, 20% מהחמאה ו-10% מהשעווה. כאשר אני ממיסה בעצם בעדינות את המנה שאני רוצה בקוס, בבן מרי, חימום שהוא מאוד מאוד איטי, מחממים ביחד את השעווה ואת החמאה. ברגע שהם נמסים, מוסיפים את השמן, מערבבים, מסירים מהאש, מוזגים לצנצנות ומניחים לזה להתקרר. ובעצם על אותו רעיון תוכלו להכין גם מגוון משחות, כמו משחת קלנדולה, רק להחליף את הנים בקלנדולה, או משחת לבנדר, להשתמש למשל בשמן תשרית לבנדר, וכן הלאה, ממש פשוט. אז לכו תהיו יצירתיים, תכינו, ואני בטוחה שאתם תהנו.